השיחה הזאת, רבותיי, שלהזינו, כל התקופה הארוכה הזאת שמשה רבנו נמצא עם עם ישראל, כי ידעתי כי אחרר מותי כי אשחית השחיתון. כל המחלוקות והמלחמות וכביכול הניסיונות שניסו את השם. אמנם כמו שאמרנו בשם ספר הכוזרי שבסך הכל 10, איך אמר לו הכוזרי לרבי יהודה הלוי? אמר לו, תגיד לי, מה זה דור המדבר, כאלה צדיקים, כאלה אנשים? כל כך הרבה דברים רעים עשו במדבר, כל כך הרבה. ונכון, קוראים בתורה, זה נראה כאילו זה כל רגע, אה? אמר לו רבי יהודה הלוי לכוזרי, מלך כוזר, אמר לו, אשרי הדור שעוונותיו ספורים. במשך 40 שנה הם עשו 10 עוונות. 40 שנה 10 עוונות. אנחנו עושים ב-40 דקות, ב-10 דקות 40 עוונות אולי, זה יכול להיות, זה המספר כנראה, לצערנו. כשאתה קורא את רצף המאורעות זה נראה הרבה, אבל רבותיי, דור דעה, משה רבנו בא אליהם בטענה, אתם, הדור אתם ראו, אתם דור כזה גדול, שהייתם בגילוי פנים כל כך גדול, שהייתם כל כך קרובים לבורא יתברך, רבותיי, שדבר שלא היה אף פעם, אין דבר כזה כמו דור דעה, אין. אין כמו דור דעה, לא היה, אומר הרמב״ם, גם לא יהיה. הקטנה שבנישותיהם גדולה מיחזקאל בן בוזי. אין לנו מושג בכלל מה זה דור דעה, מה זה הדור הזה שישבו ונהנו מזיו השכינה יום יום, רגע רגע. הולכים עם ענני כבוד, בעירה של מרים, מן יורד, לומדים תורה מפי משה רבנו, רבותיי. אין דבר כזה תיקו, תשבי את הארץ קושיות ובעיות. מה שמשה יודע, יוליה הוא לא יודע. אין קושיות. אם משה רבנו יש לו בעיה, הוא ניגש ושואל את הקדוש ברוך הוא, מקבל תשובה במקום. אין, רבותיי, אין בלבולים, הכל פשוט. אין הדבר הזה מחלוקת, זה דעת רבנו תם, זה דעת הגאונים, אין כלום. יש תורה אחת. בום! חותך. אין מחלוקות, אין דיונים, הכל פשוט, הכל מופשט, הכל חלק. אתם יודעים איזה דור זה, רבותיי? זה דור שראו את הקדוש ברוך הוא בעיניי. התביעה עליהם הייתה גדולה מאוד. רבותיי, אתם רוצים לראות מילים מפחידות? אני לא יודע אם הרבה שמו לב מה הם קוראים. בפרט לתימנים יש לי תביעה. התימנים קוראים הרבה הרבה את התרג'ום, נכון? שמתם לב מה אתם קוראים? שימו לב, רבותיי, למילים. על השם תגמלו זאת. רבותיי, שיחת לא. בניו מומם. אם אתה משחית ואתה עושה עבירות, אתה חושב, אתה יודע מה? אני, הקדוש ברוך הוא עשה לי ככה שאנשים מפגרים, עשה לי ככה, אני לא אשמור. זה כמו אחד אומר, דפקת לי את האוטו, אין בעיה. אני אדפוק את האוטו עד הסוף. בום, נכנס, בום, שובר את כמו שובע, חולה, מה לא זה? שיחת, לא. בנב מומם, שאתה משחית את עצמך. דורי קש ופטלטול, על השם תגמלו זאת עם נבל ולא חכם. הלא הוא אביך כניך, הוא עשיך ויכונניך. יש לפעמים, הרבה פעמים, אנשים חושבים שהוא פוגע בשם. אתה פוגע בעצמך. בקדוש ברוך הוא אי אפשר לפגוע. אתה פגעת רק בעצמך. אם תצדק, מה תיתן לו? מי שסובל מהאבונות זה אתה. מי שעושה עוד טעויות, הוא בסך הכל מזיק לעצמו. לא עשית לקדוש ברוך הוא נזק, אלא לעצמך נזק. רק הקדוש ברוך הוא, אני השם אלוהיך מלמדך להועיל. אני רוצה לעזור לך. אני אתן לך את דרך החיים והמוות. תבחר בחיים, טיפש. שאנשים מתנקמים כביכול מהבורא. ככה? אני יותר... אתם רוצים לשמוע, רבותיי, את המילים של התרגום? מה זה עם נבל ולא חכם? מה הנבלות? מה אתם חושבים? בואו נחשוב לבד, ננסה לחשוב. מה אנחנו, במה עם ישראל מתבטא פה בעם נבל? רוצים לשמוע מילים של התרג'ום? רוצים לשמוע מה אנקלוס? חבילו להון, לא עולה, בנייה דיפלחו לתאוותה, דרה דאשניו עובדוי והשתניו. זאת אומרת, הם הזיקו להם, לא, בנים שעובדים עבודה זרה, דור ששינו את מעשה, כביכול מעשה השם, והם בעצמם השתנו, מנסים לשנות כלפיו, אבל זה אצלהם. שימו להם, הקדם אדוני אתון גמלים, דה אמה דקבילו אורייתה. שמתם לב מה הפירוש נבל ולא חכם? אמה דקבילו אורייתה, עם שקיבל תורה. זה נקרא עם נבל. עם שקיבל תורה, עם נבל. מה שאני שמעתם כזה פירוש.
קיבל תורה, נבל. בונו של העולם, איזה מין תרגום זה? התרגום הוא אותנטי, התרגום הוא, הוא בדרך כלל הולך בול, מילה על מילה. היה צריך להיות כתוב פה, עם נבזה, עם טיפש, לא יודע מה. מה זה עם התקבלו ראיתה? אבל הפירוש הוא פשוט. התרגום אונקלוס רוצה לומר שני דברים. א', דרו לכם. למה קיבלתם תורה? למה עמים לא קיבלו תורה? הגמרא אומרת, מימינו יש דת למו. אנחנו נקרא פרשת, זאת הברכה, מימינו יש דת למו דתיהם של אלה אש. רבותיי, עם ישראל חייבים תורה. עם ישראל בלי תורה מחייבים את כל העולם. למה קיבלתם תורה? עם נבל. אתם אנשים בעייתיים. ב', עם נבל ולא חכם. עמד דקבילו אורייתא. מי שקיבל תורה ומסוגל להתנהג לא כך, זה נבל. רבותיי, אחרי שכבר יש תורה ולהתנהג בלי תורה, זה נבל. רבותיי, אם יש לנו תורה ואנחנו לא משתמשים בה, זה נבל. ריבונו של עולם, מה אתה ככל העמים? מה אתה מנסה לחכות את הגוי? מה אתה מנסה להתעסק כביכול ללכת נגד אבא שלך? הלא הוא אביך קניך, הוא עשיך ויכונניך. זה הבורא יתברך שברא אותך, שבנה אותך, שכונן אותך, שהעמיד אותך על הרגליים, שהוציא אותך ממצרים ושם אותך ליד הר סיני. איך אתה יכול להיות כזה כפוי טובה וכזה לא חכם? זה עם נבל ולא חכם. לא חכם, לא חכם, רבותיי, זה לא חכם. אם היינו חכמים, היינו יודעים לנצל את התורה הזאת עד תום. אם היינו חכמים, היינו מבינים שבאמת כלקח טוב נתתי לכם, ממילא תורתי אל תעזובו. רבותיי, אדם שעוזב דבר טוב זה אדם לא חכם. אתה לפעמים יכול לראות בן אדם, יש לו אישה זהב! זהב! רבותיי, זהב! ממש אישה שמחפדת ועושה ו... רוצה להתגרש, אה? לא יודע, לא יודע, לא מתחבר. כנראה שלא מגיע לך משהו כזה טוב. אתה צריך כנראה איזה אחת, זה תלה אימשות כנראה. אתה תקבל אותה, אל תדאג. הבא בתור בעזרת השם תעשה לך חינוך, סדרת חינוך, רק אז אתה תגלה מי הייתה אשתך הקודמת. אנשים לא יודעים להעריך את הקדוש ברוך הוא, עד שהם עוזבים אותו, קמים את הסתירות בחוץ, אז הם מבינים כמה טוב בבית מדרש. אתם לא יודעים כמה בני תורה שהיו בישיבות וברחו החוצה, ועכשיו שהם בחוץ הם מבינים כמה היה להם טוב בישיבה. הם ראו את החוט הרחוב כנוצץ, הם חשבו מי יודע מה יש בחוץ. היום הוא אוכל את הנשמה שלו, אוכל את הקישקי שלו. היום פתאום מרובבים סמים, מתיקים במשטרה, דברים שלא צריך להכיר אותם בכלל. עם כל מיני שטויות, עם כל מיני בנות. פה יש לו איזה אחת בר מינן שנכנסה להיריון ממנו, לא יודע איך לצאת ממנה. שטויות, אתה יודע, אנשים מרובבים. אתה מסתכל, אתה אומר, ריבונו של עולם, איזה שטוטניק, איך הספקת לעשות כל כך הרבה טעויות בחיים שלך? איך? תשובה אחת יש לי לך. עם נבל ולא חכם. אם היית קצת יותר חכם, לא היית נבל. אם היית טיפה יותר חכם, היית מתקרבר אליך במקור החומש הזה התורה. עזבת? נבל. אמר נבל בליבו, אין אלוהים. אותה אין נבלות יותר גדולה מלעזוב את הקדוש ברוך הוא. תדעו לכם, אני אומר לכם את זה. עזוב עולם הבא. אתם יודעים, אפילו לא היה עולם הבא. עולם הזה. לחיות בלי תורה, בלי עולם הבא. תדעו לכם רבותיי, מי שאין לו עולם הבא, גם עולם הזה אין לו. ומי שיש לו עולם הבא, יש לו גם עולם הזה וגם עולם הבא. זה בדוק. וזה כתוב בפסוק, צדיקים בארצם ירשו משנה. גם עולם הזה, גם עולם הבא. רשעים משנה שברון שברם. השבר שלהם הוא דאבל, גם פה, גם שם. לא צריך בשביל לעבוד את השם עולם הבא, אמינו לי, רק עולם הזה מספיק. רק לראות את הבנים שלך, אתם יודעים. אתמול היינו ביום כיפור, יום אדיר בימי שנה. אתם יודעים, זה אחד מפעילי עולם. לעמוד כל היום בתפילה ולהתפלל וליהנות מכל רגע. פשוטו כמשמעו, ליהנות מכל רגע. להרגיש את הקדוש ברוך הוא. להרגיש את הדבקות, להרגיש את האהבה. אתה צועק ואתה... אי אפשר להסביר את זה, רבותיי. אם מישהו יספר לכם פעם שאפשר ללכת לאיזה מקום ולא יהיה אוכל ולא שתייה, וגם כמעט אתה לא תישן, וגם כל היום תעמוד על הרגליים וגם תצעק כל היום ואתה תהנה, הוא יגיד שכנראה אתה חולה נפש. בוא נה, אתה לא נורמלי. לא אוכלים, לא שותים. אומרים לך, אתה נהיה מלאך. אומרים, איזה מלאך. אני באמת מרגיש שאתה מתחיל לעוף. איזה מלאך. אדוני, אתה לא אוכל, אתה לא שותה, אתה עומד בתפילה, אתה צריך לצעוק. אתה מוגבל, אסור לך איתו לידיים רק את קשרי האצבעות, אסור להתקלח. חמש שינויים. נעליים, אין נעליים. נעלי בד, אתה עומד, אתה מרגיש את הרצפה. אתה מרגיש את הרגליים שלך כמו אבנים. שום דבר.
רגליהם רגל ישרה, אין כלום, אני מלאך. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד בכל רם, פילי פלאות, פילי פלאות, אולי הוא מרגיש סופר, רבותיי, מלאכים, מלאכים השניים, איפה יש דברים כאלה? אז אתמול ביום כיפור, פעלנו בישיבה, והתפילת מנחה והנעילה במיוחד, זה היה, אתם יודעים, הקירות הזה, צועקי. אתם יודעים, במשך כל הכיפור, בן פורת יוסף, הסתכלתי על הבן שלי הקטן. שמעת שם מתפלל, אתה יודע, הוא ניגש אליי, פתאום אומר לי, אבא, אני מאוד אוהב את יום כיפור, אתה יודע? איך אני אוהב את הסליחות ואת התפילות של כיפור? אבל הוא עומד וצועק ומתפלל, מההתחלה עד הסוף, בן פורת יוסף. ואני רוצה להגיד לכם, בתור אבא, אני מסתכל מהצד, ואני יודע איפה לכלוא את המילוי הזה, את הכיף הזה, שאתה רואה את הבן שלך עומד ומתפלל. את הבנים שלך בכלל לומדים מתפללים, אתה רואה ילד, ילד קטן, בן 10, עומד וצועק. באיתי לבית כנסת בשעה 5 בבוקר, והלך לישון. נשאר להתפלל, נשאר להתפלל, להתפלל. הבאתי לו אוכל, זה מה שהוא אוכל רק את ארוחת בוקר, הוא אומר לי, יבא, גם אני צמתי. לא יומן כסבן, רוצה להגיד לכם, זה הרגשה שאפשר להבין אותה. מה תספר לי? תשמע, גם אני יש לי בן, ראיתי אתם שחק כדורגל, מה זה התרגשתי? טוב, זה סוג של התרגשות אחרת כנראה, אני לא מכיר את ההתרגשויות האלה. וואו, אתה יודע איזה גול הוא הביא? וואלה, הביא לי כבוד. אחר כך, בקטטה, במריבה, שמה גם קיבלת כבוד. רבותיי, אין לתאר את ההרגשה של אבא שבא שרואה את הבן שלו עושה סיום, מסכת. אתם יודעים כמה פעמים הייתי במסיבות סידור של הילדים שלי ולא יכולתי לשבת שם בגלל שנחנקתי מדמעות? אני מספר לכם את זה אחד על אחד. נחנקתי. לא יכול לדבר. אתה רואה את הילדים, אתה פתאום רואה ילדים קטנים שרים לקדוש ברוך הוא, אתה רואה ילדים מחזיקים סידור, אומרים ריבונו של העולם, הבאת לנו סידור, מהיום אנחנו מתחילים להתפלל אליך, ריבונו של העולם קיבלנו חומש, קיבלנו את התורה שלך. אתה רואה ילד קטן, אצבעות בגודל של בוטנים, ככה, כאלה קטנות, אתה מסתכל, אתה יודע, ריבונו של עולם, מה מזו יצרתי לי תהילתי, יספרו, הנה עם ישראל האמיתי, הנה עם ישראל האמיתי. מה אתה מראה לי עם ישראל באירוויזיון, ערב ביזיון? מה אתה מראה לי את עם ישראל, באיזה סיטואציות? למה לקחתם אותם לשם? הם לא שייכים לשם. אנשים אומרים, דתי גנוב. אני אגיד לכם את האמת, מי גנוב? חילוני הוא גנוב. כי עליו נאמר, כי גונוב גונבתי מבית העברים, אותך גנבו אח שלי. גנבו עשרות אלפים של יהודים שהגיעו לארץ ממרוקו ומתימן, מפרס ומעיראק, ומכל מקום ששם כולם היו קדושי עליון והגיעו עם פאות, והגיעו עם ג'לביות, והגיעו עם, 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 עם שולחן ארוך ביד, קצצו להם את הפאות, זרקו אותם לקיבוצים של שומר הצעיר, ונתנו להם לאכול חזיר ולחלל את השבת, והנה התוצאות לא יחרו להגיע. תסתכלו איך אנחנו נראים, חס ושלום ככל הגויים בית ישראל. לזה באמת ציפינו, לסוג של העם הזה של היום, שכל אחד הולך עם אייפון, אייפון, ניופון, כולו ניוף מכף רגל ועד ראש, זה מה שיש לנו ביד. אנשים גולשים לאיזה אתרים, לאיזה תינופות, לאיזה לכלוכים. בני תורה איך נופלים עם אייפונים, בני תורה כמה מתקלקלים ונהיים חילונים. נשים חרדיות כמה מתקלקלות ומתגרשות והולכות עם, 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 עם ערבים הולכות. אתם לא מבינים מה זה עושה, הם, לא, הם הצליחו לתת לנו בעיטה מהדלת האחורית. בעיטה מהדלת האחורית, רבותיי, אם הצליחו פעם בעולם להכות בחרדים, לא, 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 זה לא היה לפיד. תאמינו לי, לא הגזרות הכלכליות. אם היה לו זכות, היה לממשלה זכות, זה היה בדרכה. לא בדרכה, זה בדרכת אחרת, זה שטויות. הוא זן ופרנס הכל. לא כתוב שהממשלה זנה, חלילה. אם הצליחו לתת לנו בעיטה, מה שבלעם לא הצליח לקלל, הוא הצליח להחטיא בניאוף. וזה מה שאומרים היום. מה שהאייפון עשה, רבותיי, דעו לכם, כל השונאים שלנו, בכל הדורות לא עשו לנו. גם בלעם שהביא את בנות מואב לא הצליח לעשות מה שהאייפון הזה עשה. האייפון עשה 24,000. בלעם עשה 24,000. אני לא יודע אם אפשר לספור את מה שעשה האייפון. אני לא יודע אם אפשר לספור את מה שעושה האינטרנט הארור הזה. אני לא יודע. כי רבים חללים הפילה ועצורים כל הרוגיה. עם נבל ולא חכם. טיפשים. טיפשים, תראו איזה תורה יש לכם, במה אתם מתעסקים? אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות, בורות נשברים אשר נכון המים. מתעסקים בג'ורה, בתינופת.
תראו איזה עולם יפה צריך להיות לכם, תראו איזה צניעות של בנות ישראל, תראו את הבנות לבד. הגמרא אומרת מסכת סוכה דף נ"א, מה אומרת שמה, שכשהיו מגיעים לחג סוכות לעניין של כל שמחת בית השואבה לניסוך המים, היו באים לבית המקדש ומתקנים שם תיקון גדול, כך כתוב במשנה. שואלת את הגמרא, מה התיקון הגדול שעשו שם? איזה תיקון גדול? מה הביאו אינסטלטורים? מה הביאו? איזה תיקון? אומרת הגמרא, מתקנים תיקון גדול שהיו עושים הפרדה בין אנשים לנשים, זה התיקון הגדול ביותר בעולם. הפרדה! כי במקום שיש שם שמחה, השטן מתערבב ומתחיל להכניס ערס של פריצת חומת הצניעות. אתם יודעים מה כתוב במרן בסוף שלחות יום טוב? צריך להעמיד שוטרים בכל עיר ועיר. מרן מפורש, שולחן ערוך. שוטרים בכל עיר ועיר בחגים ומועדי ישראל, ששוטטו בגנים ובפרדסים לבלתי היות ערוב בין בחורים לבתולות, שלא יבואו לידי איסור וחטא. שמעתם? למה? מתוך אכילה ושתייה מתחילים לעשות שטויות. מה יהיה איתנו? רבותיי, אתמול בצהריים קראנו פרשת עריות, יום כיפור. למה? כי זה החורבן הכי גדול של בני האדם. כי זה החטא הכי נורא שיכול להיות. כי זו הנפילה הכי גדולה. זה הנבל הגדול ביותר שיש. כל מקום שבחזל מוזכר, יצר הרע, יצר הרע, זה עריות. רבותיי, כל העולם הזה מסתובב סביב הציר הזה, שתבינו את זה. הציר המנוכלך הזה והטינופת הזה. שאנשים, כל ראשם ורובם מונח בו. אישה, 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 ושוב פעם אישה. אוח, איפה הצניעות, איפה היופי, איפה חומות הדת היפות. איפה הבית, איפה מה טוב הוא עליך יעקב, ישכנותיך ישראל, שאין פיתחויים מכוונים זה כנגד זה, אף אחד לא יודע מה נעשה בבית של השני. היום? מה, הוא לא יראה מה נעשה אצל השני? מקיש באייפון, הוא יודע איפה הוא היה, מה הוא עשה. יש האח הגדול היום. אחד, שאלתי אנשים, למה לא באים לשיעור ביהוד? אמרו לי, הרב, אל תשאל, התחיל האח הגדול עוד פעם. זה ביום שלישי. אמרתי, עכשיו אני מבין מה כתוב בתורה. כבד את אביך ואת אמך לרבות אחיך הגדול. זה האח הגדול. שרם ישראל, האח הגדול. לא ידעתי מה זה, הסבירו לי. מכניסים כמה משוגעים בתוך בית, סוגרים אותם, עד שיהיה פיצוץ, נראה מי יפוצץ את מי. ורואים מה הם עושים בתוך הבית, רבותיי, בכל רגע נתון. עכשיו, בטלוויזיה אמרו לי שזה שעה, כמה זמן, שעה, שעתיים, לא יודע. אחד אמר לי, הרב, אמא שלי מכורה לאח הגדול שלה, זה באינטרנט אונליין 24 שעות. היא קמה באמצע הלילה, 3, 4, אין לה שינה, היא כל רגע קמה, היא תרודה לראות מה הם עושים עכשיו. ישנים, זה קם, זאתי הלכה, זה עשה ככה, זה נכנס לשירותים, זה במקלחת. איכס, מה זה החדירה לתחום הפרט המגעיל הזה? מה זה התינופת הזו? זה נקרא סרט? לזה קוראים סדרה? לזה קוראים הטלוויזיה החינוכית. אתם יודעים, אם זה לא היה מצחיק, אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. זה מטורף. ודאי תראו לאיזה שטויות אנשים חודרים. אנשים היום אין להם פרטיות, מאז שיצא האייפון הזה והטלפונים האלה, אין פרטיות, יודעים עליך הכל. נפכת להיות עבד, משועבד. זה פשוט מטורף. זה פשוט לא ייתכן מה שנעשה כאן. רבותיי, עם נבל ולא חכם, עבד דקבילו. אם קיבלת תורה, קבילו אורייתא. אם קיבלת תורה, איך אתה נמצא במקום כזה? אם קיבלתם תורה, איך הגעתם? מנתן למשיסה יעקב ישראל הבוזזים, הלא זו אדוני חתנו לו. איך הגענו למצבים כאלה, רבותיי? זה נקרא הלב, האמינו לי, נקרא הלב. לראות בנות, בנות משי, ילדות טובות, בנות ישראל, מה זאת אומרת? איך אמר רבי? אוי לכם בנות ישראל, להם בנות ישראל שהעניות מנבלתן. זה העניות בתורה, תסתכל לכם לראות. חוזרת בתשובה, אתה לא מאמין, נראית כאילו גדלה בבני ברק. אתמול היא הייתה חצי ערומה, איך זה יכול להיות? אתה לא מאמין, אתה רואה את הנשואה עם מטפחת, אתה לא מאמין שזה זאת, לא נתפס לך בשכל. למה? למה בת ישראל צריכה להיות ככה, כזה אפקר? למה אין לה כל כבודה בת מלך פנימה ממשבצות זהב לבושה? זוכה שבנים שלה נהיו צדיקים גדולים, זוכים להיות משמשים בכהונה גדולה. מי זאת הייתה קמחית שהם חסות את השערות שלא ראו קורות ביתי, שערות ראשי? תראו על איזה נשים מדובר כאן. מי הייתה שרה עמנו? והיה שרה אשתך הנה באוהל, מלמד שצנועה הייתה. איש דרכו לקדם בלחם ובמים, ואם שאין דרכה לקדם בלחם ובמים, אישה לא יוצאת. איפה זה היום? איפה זה היום? איפה זה היום?
איפה זה היום? אוי לנו מיום הדין, איפה זה היום? אתה עובר אליי לשתות קפה? מה? אישה מזמינה לשתות קפה, נשואה. מי זה? ידיד שלי. מה ידידות משכנותיך? בהתחלה ידידות ואחרי זה משכנותיך. אתם יודעים, זה ככה מתחיל. ידיד? כן, זה ידיד של אשתי. מה שאומר אנשים מפגרים. מה? ידיד של אשתי. וזו ידידה שלי. איך הגמרא אומרת, היא הוא בקרה והיא תתה בבוצ'ינה. הוא מסתובב עם, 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 עם הבטיחים ואשתו עם דלעת. אני, אם אתה מזנה גם אשתך משם. תגידו לי איזה עולם אנחנו חיים. תגידו לי רבותיי, מה נשאר אם אין לך בית? אם הבית שלך בוגד בך, אז ממה נשאר? לאן נלך? תגידו לי אתם. ולזה קוראים עולם מתוקן, אתם מבינים? ומי הגנוב? אני גנוב. והשיעורים שלי יכולים להגניב אותך. תיזהר, אל תלך לשיעור שלו. זה הרב הזה, הוא יגניב אותך. מה נשאר להגניב בך ימחר בת? כולך גנוב מכף רגל ועד ראש. נשאר מה להגניב בך בכלל? אנשים מדברים שטויות, אבלים. למה אני מוכר לאנשים לוקשים? אני מוכר טוטי? מה אני עשיתי למישהו רע? היה פה מישהו שבא לשיעור ויצא מפה כתוצאה מהשיעור דפק? אני רק עזרתי לאנשים, להיות קצת יותר נחמדים בבית. שאישה קצת יותר נחמדה לבעלה, לעבוד על מידות, לתקן. מה אנחנו מדברים פה? מה אני אמרתי פה בשיעורים, רבותיי, בוא הביתה, קח לום, תתחיל פוצץ את כולם. בוא לאחיך עם לום, תגיד, וואלה, אתה לא חוזר בתשובה, אני משפט אותך. מה זה השטויות האלה? מה זה הקשקושים האלה? איפה? דרכי הדרכי נועם, קונטיבותיה שלו. מה אנחנו מדברים פה? רק מתי איך להיות בני אדם נורמליים? איפה נשמעים מילים כאלה חוץ מבית מדרש? ספרו לי אתם. איפה? איפה? יש איזו משפחה שביקשו ממני לעשות חופה, חופה לילדים. לקחתי את התאריך, באה אליי הסבתא, אישה יקרה מאוד, אמרת לי הרב, תבטל, אין חופה. אמרתי לה, מה קרה? הנכדה שלה מתחתנת עם בחור משפחה אתאיסטית. לא מאמינים בכלום. אוכלים בכיפור. בפסח, אפילו שכל השנה לא אוכלים לפות, הולכים קונים במיוחד לליל הסדר לפות. בקיצור, שרימפסים, חזיר, בשר בחלב אפילו שלא רוצים, מערבבים, הכל כזה אנטי, יודעים, להכיס. מה קרה עם חתונה? הבת של האישה הזאת, זאת אומרת, אחות של החתן, נפטרה. גרושה צעירה בר מינן, ישנה לו כמה. שם יצילנו. אז הם החליטו, האמא אומרת, השנה אין שמחות. אז אומרים לה, גברת, אין דבר כזה, מה זאת אומרת? זוג לא דוחה חתונה אף פעם, זה קודם כל. בית, זה גם לא כמו הלכה. הלכה אומרת, בת או אחות זה רק חודש, זה לא שנה. ומה? לא, לא יהיה! תראו איזה חומרות. זאת אומרת, ממציאים דברים שלא כתובים, ומה שכתוב לא עושים, הזוי. אין חתונה. נגמר. אחרי זה אמרו, טוב, אם יהיה חתונה, זה יהיה בלי תזמורת, שזה איסור. זה נגד ההלכה. אסור לעשות חתונה בלי תזמורת. חובה. זה יהיה בלי תזמורת, זה במסעדה. זה מה שהחליטו בסוף. אתם מבינים, רבותיי, איך העולם נראה כשאין תורה? החלטות חפוזות. החלטות בלי שכל. ומה? הם כועסים. על מי הם כועסים? הם כועסים עליו. רגע, אבל אתם לא מאמינים בו. לא, לא, הוא עשה לנו ככה, לא יהיה חתונה. זה משהו עזוי. רגע, אתה מאמין או לא מאמין? אם אתה מאמין, אז תשמור. ואם אתה לא מאמין, אז על מי אתה בדיוק כועס? על סנטה קלאוז? מי בתמונה? שאני אבין. מי זה? אמרתי לכם, פעם אישה אחת הגיע לאחי הרב דניאל, שמשמור אותו בפרדס כץ, כשהוא התחיל את הדרך ככה, את התשוד, לחזק בחורים בתשובה, אז היו באים בהתחלה עשרות, וזה התחיל להיות תנועה כזאת בפרדס כץ, אז באה איזו אישה אחת שזה היה הבן שלה שם, והתעצבנה שהבן שלה מתחזק בתורה, זה היה הציק לה מאוד,
אז היא באה ונכנסה לתוכו באמצע, אהלה, מה, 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 אתם פה, מה, אני התחילה לצעוק בתוך הבית כנסת, אני אשפור לכם פה את הכל, אני לא מפחדת מאלוקים, אני לא מפחדת מכלום, אתה מקלקל פה את הנוער, אתה משגע אותם, אתה שוטף להם את המוח. אז אחי אמר לה, גברת, תשמעי, את לא מפחדת מאלוקים? לא! בכלל, בכלל! את מאמינה בו? לא! בואי, אח שלי ניגש להיכל, פתח אותו, אמר לה בבקשה, בואי תגידי ליד ההיכל שאת לא מאמינה בו, ואת שם על הפס. לא רוצה! אמר לה, למה? אני מפחדת שהוא יעניש אותי. אתם מבינים את המהבוליות שיש בבן אדם? זה בערך הסגנון. המנבל, ולא חכם. אנשים מתנהגים בנבלות, לא שמים לב כמה הם לא חכמים. הם לא רק לא חכמים, הם טיפשים מטופשים. רבותיי, עם מי אנחנו משחקים? עם החיים שלנו. אני השם אלוקיך מלמדך להועיל, אני נתתי לך תורה שתהיה הכי מאושר איתה. ברור העולם לא נתנו תורה כדי שנהיה מסכנים. לא נתנו תרי"ג מצוות, שיהיה לנו תרי"ג חבלים, כמו שקורא לזה בספר התניא. יש לנו תרי"ג חבלים שקושרים אותנו לבורא יתברך, זה תרי"ג חבלים שקושרים והם חונקים. זה תרי"ג חבלים שהם חבל הטבור שלך, שהם מחיים אותך, החמוד שלי. התינוק יכול להגיד בבטן לאמא, אמא, נמאס לי מהטבור הזה, תרדי ממני, אמא, תרדי לי מהווריד. אם אמא יורדת לך מהווריד, אתה יורד ואתה נהיה נפל, אתה פשוט מת. רבותיי, מי שמתנתק, קראת, חתך את החבל בינו לבין הבורא יתברך, הבן אדם הזה, רבותיי, חצי מת. זה קראת, זה חיתוך. לזכות להיות יהודי, רבותיי, זה לא לזכות להיות ישראלי. לא להיות תל אביבי גאה. לקנות דירה בתל אביב ולגור בתל אביב בתוך העמולה והכביש הסואן ולהרגיש, וואו, אני גר בתל אביב, מוכרים שם דירות, אני יודע מה, חורבות מוכרים שם בשתי מיליון, שלוש מיליון, כי זה תל אביב, עיר ללא הפסקה. זה נהיה היום גאווה לגור בתל אביב, אתה מבין? זה הסטייל, אני גר בתל אביב. וואו, מה אתה אומר? אתה תל אביבי? וואו. מה, וגם יש לך קוקו? וואו. זה לכל הפוסקים כבר. יש לך גם עגיל? ורסטות? אתה חביבי, אתה אחד מהטילים של תל אביב. אני לא יודע אם זה נכון, אבל מישהו סיפר לי השבוע ששלמה ארצי התחיל לחזור בתשובה. זה יומן כי סופר, רבותיי. זה עם המגבת. הולך כל הזמן למקווה הצדיק הזה. אפילו בשירים הוא עם מגבת, הוא אומר לכולם מההתחלה, אני עם מגבת, תדעו לכם, אני אטבול, אני אעזור בתשובה. כל הזמן. ברוך הבא, רב שלוים, למה לא? אנחנו מחכים לכולם, לכל יהודי. איזה יופי זה לשמוע את זה. רבותיי, האיש של אנשי הבוהמה, שלמה ארצי, וואו, מה אתה מדבר? פתאום אתה שומע שלמה ארצי שר, לך דודי לי. שתבר שם הולד, בא בליל שבת, שר השלום עליכם, עושה קידוש. ברוך השם, ושבו בנים לגבולם. כן, כן. יש מקום לכל יהודי, בורא עולם מחכה לכל יהודי ולא הרחוק ביותר. תראו מה נהיה מהרב אורי זוהר, מישהו יכול לתאר בשכל שלו? מה? מה, יש? ותאמר שובו לאשר העמיקו שרה. הקדוש ברוך הוא מחפש שיחזרו בתשובה אלה שהעמיקו שרה, נמצאים הכי עמוק, הכי למטה, הכי בשפל המדרגה. בוא הביתה. בוא הביתה! רבותיי, ריבונו של עולם, אתם לא מבינים כמה אנחנו מפסידים כל יום שאנחנו לא קרובים לאבא שלנו. כמה אנחנו לא מפסידים שכל יום שאנחנו לא דבוקים בבורא. כמה הפסד זה כל תפילה שהיא לא תפילה. כמה הפסד זה כל ברכה שהיא לא ברכה. כמה הפסד זה כל לימוד שהוא לא לימוד. עכשיו חג סוכות מתקרב. בימינו תחבקני, קורא לזה הזוהר הקדוש. חיבוק של הקדוש ברוך הוא, ציל הדממנותה. אתה קונה חביבי ארבע מינים, אומר המדרש, כשאתה מנענע אותם, זה כאילו אתה נושא דגל ואתה אומר, ניצחתי במשפט, יצאתי זכאי בדין בראש השנה וביום הכיפורים. דידן נוצח, הנה אנחנו המנצחים. אתם יודעים, ללכת לכותל המערבי ולראות בכותל המערבי את כל הלולבים בכותל. אתה רואה רחבה והכל לולבים. ראיתם את זה פעם? זה להתעלף. כמה יש שם? 10, 20, 30, 40, 200 אלף! הגזמתי, נכון? תראו לעצמכם רבותיי לראות בזמן המקדש 6-7 מיליון יהודים עולי רגל עם לולבים. מה היה קורה לך? תאר לך שהיית שומע את הצעקה של השם הוא האלוקים. לשמוע את הברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד שכל העם והכהנים שהיו שומעים שם מפורש יוצא עם פי כהן גדול.
מה היה קורה לנו, רבותיי? לבוא לירושלים ולחוש את התחושה של מצוות הקהל. נביא את האנשים, את הנשים והטף, ליתן שכר למביאיהם. איזה שכר? השכר הכי גדול זה שהם באו. ילד שרק כזה כאלה רשמים בחיים שלו, זה לא יצא לו מהראש שלו. זה נקרא להיות יהודי. יהודי פירושו ייחודי, אני לא דומה לאף אחד. רבותיי, אל תנסו להיות דומים, כי לא נצליח. תהפוך את עצמך, יהפוך כושי אורו ונביא לך חברבורותיו, תנסה להיות דומה לגוי כל החיים שלך. תדע לך, זה רק חיצוני. לגינת אגוז ירדתי, כמו האגוז הזה נופל לביב, אומר המדרש. זה רק חיצוני, קלף אותו בפנים, תוך אורה צרופה אהבה, יהודי בפנים. מה אתה מנסה לעטוף את עצמך בעטיפות, אח שלי? מה אתה שחקן? מה אתה חקיין זול? תחפש את המקור שלך. בוא תבין את השורש, מאיפה באת? מאין באת? רבותיי, אני חושב שהרגעים הכי גדולים להתחיל, התחלה חדשה, אין כמו אחרי כיפור. עכשיו הדף נקי, חלק. בוא נתחיל מההתחלה. בוא נתחיל עכשיו להיות יהודי. אם עד היום לא חייתי כמו יהודי, מהיום אני זה כמו יהודי. אני רוצה לעבוד בשכל. יש לי בבית טלוויזיה, אני אעבוד בשכל, ביחד עם אשתי, איך אני מוציא את המפגע הזה. לא אזכיר לה קטע הדתי, כי הקטע הדתי הוציא אותה מדעתה וטיינתי. לא. תסביר לה כמה זה לא חינוכי. תשמע את הדיסק. של האמת שמאחורי המסך, אין שם כלום מבחינת דת, רק מבחינת פילוסופים וחכמים גויים ואנשי חינוך גויים שאומרים כמה מזיקה הטלוויזיה ומה היא עשתה בעולם, מה היא ערסה בעולם. מי שלא שמע את הדיסק, האמת שמאחורי המסך הפסיד. אני חושב שכל אחד צריך לקחת את זה ולהקשיב לזה ולהבין איך לחנך בבית שלו להוציא את המפגע החמור הזה שקוראים לו טלוויזיה. להבין מה זה אינטרנט, כמה רעל אתה מביא הביתה שלך, אתה פשוט מראי לכל הבית שלך. להבין מה זה עיתונות זולה, עיתונות חילונית, כמה רעל זה מביא אליך הביתה, כמה זימה, כמה ניוף, כמה תינופת, כמה לשון הרע. למה? למה ריבונו של עולם? תדעו לכם רבותיי שזה בכלל לא בדיחה, זה הנחה פסוקה. הרב שלמה זלמן מנויר בחפסק, שיהודי שמוכר בחנות שלו עיתונים חילוניים, אסור לצרף אותו למניין. פשוט, הוא מכשיל את הרבים. פסק הלכה. בגמרא, מסכת סנהדרין, בכלל מפחיד. הקורא בספרים החיצוניים, אין לו חלק לעולם הבא. מי זה? עיתונים האלה, זה נקרא ספרים החיצוניים. אין לו חלק לעולם הבא. מפחיד. מה אתה מסתכל שם? ישראל היום, ישראל אתמול, ישראל מחר, ישראל מחרתיים, עיתון כזה, גלובס, בוב, מה הקשקושים האלה? מה נכון לזה? העמידו לי מי שיהיה חכם, אפילו לא עיתונים חרדים. אני לא מכניס, לא רוצה בכלל. לא זה ולא, לא, עזוב אותי. מה זה מעניין אותי? פעמים אני יכול להתקל בזה עיתון חרדי, ואתה מדוע, מסתכל, להביא את זה, להתחיל לשבת, לעיין בזה, ללמוד את זה שתיים מקרא, אחד תרגום, אין את הסבתא שלי. למה? יש איזה אחד אצלנו באזור מזכי הרבים. הוא עומד בצומת כל יום שישי, הוא מחלק לכולם ישראל היום. אתם צריכים לראות איזה פקקים אנשים, מקבלים מחינם, עומדים בתור, עומדים שפופים ומשתחווים רווחים. זכיתי מישראל היום. וזאת התורה, הוא מגביע, עושה אגבה. בושה. זה אתה לוקח הביתה לשבת? לא אשכח בחיים שלי את הסיטואציה הזאת, כל כך הזדעזעתי. לא האמנתי, אני כנראה מדי תמים, לא יודע, כנראה אני מדי תמים. ברוך השם שככה, הלוואי שישאר כך. תן לי לשחק במחשב, לא יודע להתעסק עם זה. תן לי אייפון, רחם השם, לא יודע להתעסק עם זה, לא יודע איך מחייגים. אני נכנסתי יום אחד לחנות. זה היה בהתחלה, כשהגעתי לקריה שלנו, לפני 18 שנה. לא האמנתי שיש דבר כזה. אני נכנס למכולת, אני רוצה חלות. אני רואה אישה אחת נכנסת כמו רוח. נשאר לך עיתון. אין לה אף אחד. אני לא יודע איך אתה מעביר את השבת, יש לך עיתון. איזה תחנונים זה היה. וואו. חשבתי שאני מתעלף. לא האמנתי, חשבתי שזה הצגה. אבל תראי, לא יודע, שמור, עזוב, אני אשלם אותך פי שלוש, פי עשר, תן לי את העיתון. רבותיי, היא רבה איתו שייתן לה את העיתון. אין לי שבת, היא אומרת לו. בטח, יש שם מוסף של שבת, שחרית של שבת, מלחת שבת, איך היא תעביר את השבת, מסכנה. בואי נראה, רבותיי, אני אומר לכם, זה מצב אנוש, אני לא צוחק את זה, המצב הוא אנוש. אני לא צוחק, רבותיי, זה כואב. אנחנו נהיינו משעובדים לזבל ולאבל ברמות שאין דברים כאלה. האזינו השמיים והדברה, הלו, האזינו השמיים זה הנשמה שלך. משה רבנו צועק לגוף שלנו, האזינו השמיים, הלו נשמה, תקשיבי לי, ותשמע ארץ עם רפי שהגוף שלך ישמע לי.
תקשיבו לי טוב מה אני אומר לכם. אתם צריכים להבין שאין בעולם הזה עוד משהו אחר שיכול להיות אפילו תחליף בבואה לתורה הקדושה. אין, אל תחפש כי אין. אל תחפש כי אין. עזוב. אין. וילכו אחרי ההבל ויאבלו, נעשו אהבלים, מפקים את השכל. כלום. תגידו לי אם אני לא צודק, שאחד יקום יגיד לי, הרב, אתה מבלבל את המוח. עזוב, מה אתה מבין? אתה דתי, אתה דוס, אתה לא מבין בחילוניות. מה, למדת פעם הלכות חילונים? לא למדת, מה אתה מבין מהחיים שלך? האמן לי ידידים ממה שאני רואה בקצת שבקצת, ומה שאני שומע בקצת שבקצת. ובאותם אנשים שאני יושב ומספרים לי מה הם עוברים בבית שלהם, עם הילדים שלהם, ומה שאני רואה בעיניים שלי. תאמין לי שקלטתי יותר את התמונה יותר ממך שאתה בפנים, אתה מאמין לי? אני יכול להגיד לך, לחדש לך דברים שאתה לא שם לב אליהם. הרבה אנשים באים אליי שאומרים, רב, אני חילוני, ואתה אומר דברים, ואני רק אז שם לב, ואני אומר, הוא יוכל צודק, איך הוא רואה את זה? אתה יודע למה אני רואה את זה? כי אני נמצא בתוך התורה, ואני מסתכל בזווית נכונה, אתה בפנים, מי שבתוך הזבל לא מריח, תבין, אני רואה את הכל. אני רואה וכואב. לא אני רואה ושמח ואומר, אללה מגיע להם טומטמים, הם חילונים, טיפשים. את השטויות האלה. אני יכלתי להיות כמוך. אבל סיפרתי לכם, אבא שלי, השם ישמור אותו, מורבי, הגיע מפרס, הגיע לפה בגיל 17. איך שהגיע, הכניס אותו לקיבוץ שומר הצעיר. נשאר! תראו לעצמכם שאבא שלי היה נשאר שם. היום אני אולי הייתי אחד מה... אולי אני הייתי כמו בני זהבי עצבני. מי יודע, את הכישורים שיש לי היום פה בתורה, אולי הייתי מוציא ברחוב. אולי אני הייתי מחזיר אנשים בשאלה, בתוכנית רדיו. מה אתה יודע? אולי אני הייתי היום איזה קומיקאי, ליצן. אולי אני הייתי היום איזה... איך קוראים לזה? איך קוראים לזה? סטנדאפיסט. מי יודע? מה, אני בא לדון מישהו? למה לא הייתה לי נפילה רצינית בגיל 16-17 שזרקתי מעליי, תקור? בעולם זה ריחם עליי והחזירו אותי הביתה? אז יש לי טענה על מישהו? חלילה. יש לי רק חכמים, יש לי רק תפילה בלב. אבא, תאלף טועים בינה. אבא, הרשעים האלה הם לא רשעים, אין רשעים. הרשעים האלה, רבותיי, בסך הכל טועים. בסך הכל לא מבינים. בסך הכל לא מכירים את האור האמיתי. בסך הכל שיקרו אותם. אבא שלי הגיע לקיבוץ שומר הצעיר, השם ישמור אותו, היה לו נס. הוא ירד במדרגות שהיה אסור לרדת בכלל, והוא נכנס למטבח, והוא קלט. מה הם עושים? יהודי בא מפרס, שומרים על התורה שלהם. הוא רואה במטבח, מביאים לה את התרנגולת חיה, שם את זה מתחת לרגל את הראש ומושכת. ככה אבא שלי ראה. הוא הקיא, נו מה את עושה? איפה רב שישחט? היא התחילה להתבקע מצחוק. פה יוציאו לך את השטויות האלה מהראש. תעוף מפה, מי ירשה לך להיכנס לפה. אבא שלי באמת עף משם. ברח משם כל עוד נשמתו בו. זכות זה אני כאן היום. אם לא, מי יודע איזה משפחה היינו היום. מי יודע מה אני הייתי עושה היום, מה אחי היה עושה היום. מי יודע איפה היינו זרוקים היום? מי יודע איזה אישה הייתה לי היום, אם בכלל. מי יודע הילדים שלי באיפה היו היום, באיזה כלא. זה בכלא 6, זה בכלא 8, זה בכלא 12, מי יודע? איזה חיים היה לי? מי יודע? בפירו. אני יכול לבוא למישהו בטענה? חלילה. אני יכול לבוא מישהו בשנאה? חלילה. מה זה שטויות האלה? אני יכול לבוא בכאב ולומר אחים. אחיכם ובשרכם אני. כואב אני את כאבכם. חבל. חבל. אתם טוחנים מים. אתם תקמח תחון טוחנים. בדרך שאתם מנסים ללכת וכביכול להוציא ממנה משהו שאין שם כלום. אתם יודעים כמה עברו שם עד היום ולא מצאו שם שום דבר. אז למה אתה חושב שאתה תמצא? למה? אתה טוחן מים. היו שם המון אנשים. הזוהר הקדוש אומר, כל הרשעים כים נגרש. הרשעים הם כמו ים. אומר הזוהר, מה פשט? כל גל וגל שבא, הרי... החול שם חול, חול שם גבול לים. החול, הוא עוצר את הים. זה נס. זה לא דבר הגיוני. רבותיי, העולם הוא שני שליש מים. אתם יודעים מה זה? זה נס, וכל העולם הזה לא נשטף. שיש צונמי, זה לא... זה לא פלא. הפלא שאין צונמי. חול עוצר מים? מה הגיון? אבל רבותיי, החול אומר למים, עד כאן תבול. נוסיף.
החול אומר למים, עד כאן תבוא ולא תוסיף. שמו של הקדוש ברוך הוא עליך, עצור. באים הגלים, בא הגל, אומר, אני אשטוף את העולם. עולה הגל, תופס גובה, 5-6-7 מטר. מקיע לחוף, החול עוצר אותו, עושה לו, עצור, פתאום אתה רואה. מלונים. בא הגל הבא, אומר, הפעם אני בא. וואי, הפריה, עזוב, זה גל פרש. אני גל גפן. אני הגעתי. תופס גל, מגיע לחול, ארצה. בלונים. הבא בתור. הפעם אני! רבותיי, וזה עד היום כל גל אומר את זה. תראו לעצמכם, אני! בואי נעברו כבר 7 מיליארד, 70 מיליארד, 700 מיליארד, מיליארדים של מיליארדים של גלים, אף אחד לא הצליח. עזור, כולם אפס, עכשיו תורי. בתוצאה אכן לא מאחרת להגיע. קק עוד קצת בלונים. זהו. בלונים על החול ותו לא. רבותיי, כל רשע מגיע לעולם. וואלה, אני אכבוש את העולם. אומרים להם טומטם, היו לפניך, לא הצליחו. עזוב, הוא לא ידע לעבוד. עושה רעש, עולה על במות, מתחיל לשיר, נהיה כמו איזה כוכב. בסוף הכוכב נופל. איפה הוא? הוא היה בחור טוב. הבא בתור, נקסט. ראיתם פעם איזה מישהו שיצליח לעשות משהו שאחרים לא עשו? ראיתם מישהו שעשה מה ששלמה המלך לא עשה? אל תחפשו כי אין. ושלמה המלך אומר, אבל אבלים, הכל אבל. הכל אבל. 7 אבלים הוא מנה שם. כנגד 70 שמותיו של אדם. הכל אבל. אין בעולם הזה כלום, והסוף הוא כזה, סוף דבר. הכל נשמע, את האלוהים יראה ואת מצוותיו שמו, כי זה כל האדם. ואמרתי לכם את זה הרבה פעמים ותקשיבו עוד פעם. כל פעם בית אבלים אני אומר להם את זה. מה זה סוף דבר? הכל נשמע את האלוהים יראה ואת מצוותיו שמור כי זה כל האדם. יש ויכוח בין שני אנשים. אחד אומר, תשמע, בחיים הכי חשוב זה מעמד, כבוד. השני אומר, מה פתאום, מה קרה לך? הכי חשוב זה כסף. מגיע השלישי, אומרים, יבוא השלישי ויכריע ביניהם. הנה, אתה בחור מלומד, בוא הנה. מה אתה אומר? אני אומר לכם, לא אתה צודק ולא אתה צודק. אז מי? אני צודק. מה אתה אומר? תורה זה העיקר. אתה דוס בר מנן. איך, אתה בכלל משוגע. אתה בטוח על החלוק מותך. אנחנו אולי, אני אולי הוא, אבל אתה... תורה, מה יצא לך מתורה? אומר שלמה המלך, ששמעת את הוויכוח שלהם, סוף דבר, הכל נשמע. בסוף, כשבן אדם מת, הכל נשמע. תקשיב טוב מה אתה שומע. מה מדברים בבית אבלים? בא רב, בא מספיד, מה הוא אומר? מה הוא אומר? שמעתם אחד שבא ואומר בהספד, וואלה זה טחן, כבשים, שווארמות, לפות, לפי החשבון שעשיתי, הוא אכל איזה 8 טון בחיים שלו, וואלה שיחק אותה, הרביץ אותה חוץ לארצים, פאבים, וואלה היה לו מלא בנות, דפק טרינקים, חבל על הזמן, אקסלים, בירות, על החגג. חופשי, היה פה בשכונה, קרא את השכונה עם האופנוע, הביא רייסים, רים גלגל. הבן אדם מת. אני בטוח שמי שישמע שמדברים על המת שלו ככה, כנראה שזה מדבר שישן גם ליד המת. אומרים לי, אדם טומטם, אתה מדבר על אדם נפטר. מה מדברים בהלוויה, בשבעה בר מינן, מה? אומר שלמה המלך, סוף דבר, הכל נשמע. מה מדברים? את האלוהים יראה. הוא היה ירא שמיים, ואת מצוותיו שמור, הוא שמר מצוות. זה מה שמספרים, נכון? אתה יודע למה? כי זה כל האדם. זה האמת. השאר, הכל שטויות. אף אחד לא אומר, וואלה, תראה איזה אוטו ישיר בחנייה. היית איזה בית העמיד. נו, מה שווה, העמיד בית, והבית פה והוא שם, תגיד לי. העמיד את האוטו בחנייה, אבל אין מי שיסע עליו. יש. יש קופצים מהמשפחה. הוא לא ייסע עליו יותר. אז מה עשית? הכל שטויות. אנחנו מתלהבים מבלבולי מוח. אתה עושה אותו, מה שמגיע אחרת לבית ממך, הוא יחנה באותה צורה כמוך. אם הוא יזכה. יש כאלה שלא זכו, היה להם אוטו חדש, עבר הרבה כסף בדרך, מתו גם עם האוטו.
לא, זה לא זה. זה לא זה. כי שם השם אקרא, הוו גודל אלוהינו. רבותיי, עצם העובדה שאתה יכול לקרוא בשם השם, זה תתן גודל לשם. תגיד לו תודה שאני יכול להזכיר את השם שלך. אנחנו אומרים, על שאנחנו מודים לך ברוך אל ההודעות. אתם יודעים מה הפירוש? מודים אנחנו לך, שאתה הוא השם אלוקינו ואלוקי אבותינו. ברכות והודעות לשבחה הקדוש ברוך הוא שחייתנו וקיימתנו את חיינו ואת חוננו ואת סוגלות. מבקשים. מה בסוף? על שאנחנו מודים לך ברוך אל ההודעות. אתה יודע גם על מה עוד אני מודה לך? שאני מודה לך. עצם העובדה שאני יכול להודות לך, אז תודה שאני יכול להודות לך. אתם יודעים איזה זכות זאת שאני יכול להודות לשם? זה כבר תודה. על שאנחנו מודים לך ברוך אל ההודעות. עצם ההודעה הזה צריך להגיד תודה. זה התודה הגדולה. עצם העובדה כי שם השם יקרא, אבו גודל אלינו. עצם העובדה שהשם מרשה לך להזכיר את השם שלו בשפתיים שלך, תתן לו גודל. אתם יודעים מה זה רבותיי שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא ברוך אתה השם? מה זה ברוך אתה? לרב אתה אומר הרב רוצה, הרב צמא, הרב בא, אני אקח את הרב. אתה לא אומר לו אתה. הקדוש ברוך הוא בא בלשון נוכח, אתה. מעולם לא נתן לך שום מחיצות בינך לבינו. אני אבא שלך. אבא לא אוהב שהבן יגיד לו, אבא רוצה לאכול? לא, תגיד לי, אבא אתה רוצה לאכול? אבא רוצה שלא רוצה מחיצה ביני לבין הבן שלי. אבא. אבא לא רוצה שהבן יקרא לו אדוני. לא. אבא, המילה אבא. זהו זה. אתה מבין את זה? מלאכי שרת לא יכולים לפנות לקדוש ברוך הוא פחות משלוש תיבות. קדוש, קדוש, קדוש השם צבאות. ואתה שמע ישראל השם. הבנת את זה? אתה יותר גדול ממלאכים. כי שם השם יקרא אבו גודל. עצם עוד שמותח לקרוא את שם השם אחרי שתי תיבות. תגיד תודה רבה. אתה יותר גדול ממלאך, תראה איך ניסה אותך והגביע אותך, השם יתברך. איך אתה יכול לבגוד במלך גדול כזה? מלאכים מקנים בך, מסתכלים למה, אתה רואים מה התפילה שלך עושה? מקנים בך. הגמרא אומרת מסכת חולין שאין רשות למלאכי השרת להתפלל, לומר שירה בבוקר לפני שעם ישראל קודם כל יאמרו שירה למטה. שנאמר ברון יחד כוכבי בוקר, עם ישראל נמשלו לכוכבים, רק אחרי זה ויריעו כל בני אלוהים. רק עכשיו מותר למלאכי השרת לומר שירה. אין רשות למלאכי השרת לומר שירה לפניכם. רק שנבין כמה אנחנו שווים. זה נקרא עם לבן. קיבלת תורה ואתה כל כך גדול, והצלחת להוריד אותם מהמלאכים שלו, ממלאכי השרת מלמעלה ולקחת אותם מהם, ולא להשתמש בה, זה לבן. רבותיי, מלאכים רבו לקבל אותה. תראו לעצמכם רבותיי, אתם רואים שני אחים רבים. שני אחים רבים. יש אוטו לאבא. אבא השאיר את האוטו. שניהם רבים. אני רוצה את האוטו, אני רוצה את האוטו, אני רוצה את האוטו. אחד נלחם בכל הכוח, לוקח את האוטו, שם אותו בחניה ולא נוסע. אח שלו צריך אותו דחוף. מה איתך? למה אתה לא נוסע? לא, אין לי רישיון. אז למה לקחת את האוטו? תן אותו לאחיך. לא! איך זה נראה? נבן, נכון? לקחת את התורה מלמעלה, הורדת אותה למטה, מלאכים היו רוצו אותה, השם יתברך השתעשע איתה את התקעה דורות לפני בריאת העולם, הבאת אותה לפה, ואיפה היא? מונחת, תורה מונחת בקרן זווית. אז למה הבאת אותה לכאן? המנבל ולא חכם. זה נבלות. לקחת משהו ממישהו ולריב איתו על זה, לקחת אותו, להביא אותו אליך ולא להשתמש בו. אין נבלות יותר גדולה מזו. יש לנו תורה. יש לנו מצוות. יש לנו נשמה גדולה. יש לנו את השם יתברך, יש לנו הכל, לא חסר לנו כלום. מה חסר לנו? רק דבר אחד. רצון כנה ואמיתי להתקרב לאבא שלנו. רבותיי, אחרי הרצונות הגדולים של יום הכיפורים, מה נשאר? מה נשאר, רבותיי? מה נשאר? מי שלא ינצל את הרגעים הללו, הוא פרייר, אני קורא לזה. פרייר. הוא בן אדם לא חכם בכלל. הוא בן אדם שלא יודע לנצל מומנטים. קח את זה. קח את זה, קח את זה, קח את הכוח הזה של יום כיפור ותמנף את עצמך, הלו, תעלה למעלה. אנשים עם כסף כל הזמן מחפשים למנף, למנף. איך אני עושה מ-100,000 עוד 200,000? איך אני עושה מ-300,000 עוד 400,000?
שמגיעים לתורה, מה איתך? וואלה, ברוך השם, תאמין לי, אחי, צדיק אני, אני צדיק. צדיק. אמן לי, אח שלי, עוד אחד כמוני, אני נראה לי מביא את המשיח. אני אשמח מאוד אם אתה לא תביא את המבול, זה אני מאוד אשמח. אתם יודעים, פעם אחד, פעם הרב עמד להתפלל, אז רצו לעשות תפילה על הגשם. אז הוא קרא לאיזה רשע אחד, אמר לו, בוא, בוא, תפלל איתנו, אתה. אז הוא אמר לרב, אני, אתה יודע, אני רשע. אמר לו, אנשים כמוך הביאו מבול, אז אולי אתה תביא קצת גשם. לפחות גשם קצת, אולי אתה תמשוך. מבול הביאו. חברים, להתחיל להיות יהודים, להתחיל להיות בנים נאמנים, בנים אתם לשם אלוקיכם, לא תתגודדו ולא תשימו כורחה בין עיניכם למת. אל תעשו אגודות, אל תתגודדו. אל תתחיל לעשות אגודות. אני מסורתי, אני חילוני, אני מסורבי, תפסיק, אל תתגודדו. בנים אתם לשם אלוקיכם, יא חביבי, מה הקשקושים האלה? תעזוב, תהיה בן אמיתי של המלך, בן מלך. אתה יודע מה זה בן מלך? זה המדרגה הכי גדולה שיכולה להיות עלי אדמות. זה שצריכים לנצל, רבותיי, אני רוצה להתחנן לקדוש ברוך הוא, ולהתחנן אליכם. רבותיי, בואו לכו ונכרעה נברכה לפני השם עושנו. בואו נחזור הביתה. רבותיי, עבר יום כיפור. אנחנו בארבע ימים עכשיו, מרוב יום כיפור עד חג סוכות. ארבע ימים למלא אותם. מלא אותם באהבת השם, בעסק במצוות, לשמוח בביעד החג, לשבת בסוכה כמו בני אדם. יש לצערי אנשים ליל סוכות יושבים אוכלים בבית, ירחם השם. אין לי סוכה. מה? אין לי סוכה. איך אתה אוכל בבית? זה כמו לא לאכול מצה בליל הסדר, אותו דבר. איך אתה אוכל בבית? חייבים סוכה. הלו. רבותיי, אין מצב, אין מצב, תהפוך את העולם, תקנה סוכה. לא יכול לקנות סוכה, תאכל בסוכה של הבית כנסת. תבקש רשות. אין בבית כנסת, תבקש מהשכן, נאכול אחריו. מה זאת אומרת? יהודי אוכל בלי סוכה. יכול להיות דבר כזה, רבותיי, איך יכול להיות דבר כזה? כשאנשים מתכחילים, לא עושים סוכה, אין לי כסף. אין לי כסף. תקנה סוכה, תהפוך את העולם, כמה עולה סוכה? בית יש לך? למה סוכה לא יהיה לך? כמה זה כבר עולה? אין לך כסף, תבנה בעצמך. תתאמץ בשביל מצווה. כשאתה תבוא לשמיים, אתה תראה מה מצווה אחת. מה זה נקרא להפסיד מצווה אחת? איי, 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 אתה תראה מה זה... אתה תבין מה זה מעוות לא יוכל לתקון וחיסרון לא יוכל למנות. אתה תבין מה זה. זה היה לך בהישג יד וזלזלת. בואו נתפוס את עצמנו, רבותיי. כל אחד יתפוס את עצמנו ידיים. בחלש יאמר גיבור אני. ניקח את עצמנו לידיים בצורה רצינית. ניקח את עצמנו, רבותיי, בלי תירוצים, בלי סיפורים. כל הזמן אנחנו מתרצים את עצמנו. אם ראית גנב, ותירץ עמו. כל גנב תירוצו עמו. למה אתה גונב? תראה, המצב לא פשוט. היום אתה לא יכול בלי לגנוב. שמעתי אנשים. דיברתי כמה פעמים על גזל. אנשים גם. הרב, אם היום אתה לא גונב בעבודה, אתה לא משקר אנשים, אתה לא יכול להתפרנס. אתה שומעים את השטויות האלה? מה, הקדוש ברוך הוא שולח לך פרנסה באיסור? בשכל שלך. מי שילך ישר, זה שואל וזה עונה, השתבח שמו לעד. רבותיי, תדעו לכם, אדם שיתפוס את עצמו חזק לידיים, ולא יאסס ללכת עם הקדוש ברוך הוא, בין אם זה בלא תעשה, לשבור את הרע, לחסל את הרע, סור מרע, לחסל את הרע. יש לך אייפון, אדוני, תשמיד אותו. יש לך אינטרנט, תוציא אותו מהבית שלך. כמובן בחוכמה. יש לך אישה בבית, תיעץ איתה. תן לה להגיע איתך ביחד לאותו גובה. תן לה להבין, תגיד לה אשתי, תראי כמה זורסת הזוגיות בינינו. תראי כמה אין לנו זמן אחד לשני. תראי את הילדים. בואי, אתה יודעת מה, בואי נעשה יומה עם הפסקה בלי טלוויזיה. תהיה בחסלון, לא נוציא אותה, בואי נחבא אותה יומה. נראה איך אנחנו מרגישים. הצלחנו יומה, בואי עוד שבוע. נראה. תגידי לי אחר כך איך אנחנו מרגישים. פתאום יש זמן. פתאום מדברים, פתאום אתה רואה אנשים, איך שהוא בא ביתה? זו, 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 תציא את זה מפה, תשים על הסדרה שלי, תשגר אותי עכשיו, לך תביא את הבירה שלי, לך. אתה רואה אנשים נהיים מפגרים, מה זה, מה זה? כל, לך לחדר שלך, תראה בטלוויזיה שלך, יש, כל חדר יש שס בפני עצמו.
כל אחד, מזכים את הרבים, כל אחד יש לו זרוע ברקן, יורד ככה, עד הגולגולת, כך, כך ימחר בת, כך, שכך, תשן עם זה, תאכל עם זה, תחנק עם זה. יש כאלה בשירותים, מחמירים, גם בשירותים יש, שלא יהיה להם הפסק, אם הוא באמצע סרט, הוא רץ לשירותים והוא ממשיך, ככה, שלא יהיה הפסק חס ושלום, פתאום לא קרה איזה קטע, שם ירחם, היה שיח הדעת, וזה פוסל בקודשים, זה בעיה. לפעמים הוא מסכן, מישהו רוצה להיכנס, הוא לא יוצא, כי הוא באמצע סרט, וזה לא, וזה מסכן, מה הוא הולך למות. רבים חללים מפילה. רבותיי, זה לא חיים, זה לא עולם, זה לא עולם, זה חורבן העולם. האמינו לי, רבותיי, אני אומר לכם את האמת, יש אנשים נכנסים לבתים של חרדים, מרחמים עליהם. מה, מסכנים, אין להם טלוויזיה, יו. איך הם חיים, יו. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? הם בטוחים שאי אפשר לחיות בלי זה. זה כמו נרקומן נכנס לבית ואומר, יו, מסכנים, אין להם בנגים, יו. יו, מה, אין להם, מה, אין להם פה, יעני. אתמול ביום כיפור קראנו, אין לנו היום לא כתורת ולא סמים. הנרקומן קורא ואומר, לא נכון. יש, יש מלא, אללה, למה כתוב פה? מלא. מה זה, כתוב פה דברים לא נכונים ביום כיפור? ירחם השם. מי שנרקומן חושב כל העולם נרקומנים. מסכן מי שאין לו. השתיין, מה אין לכם, הערק? כולכם בסדר, אתם חיים, אתם נושמים? יותר טוב עם חיים, חרבת, הכבד שלך כולו נהיה חרפש, כולו ג'ילה, עוד מעט אתה מת. אני חי. אתה מסכן. לי אין טלוויזיה? אני מאושר. אני מרחם עליך שיש לך טלוויזיה. יש לך אינטרנט? מסכן אח שלי, משתתף בצערך. צער בעלי חיים דאורייתא. ממש רחמנות. שהשם יציל אותך, ייתן לך רפואה שלמה, ואדם שבת הגוף ויוציא אותך מהאויב והאכזר הזה. יש לך אייפון? שיהיה לך רפואת הנפש בעזרת השם יתברך. שהשם יוציא אותך מהאויב הכי גדול שיש לך בחיים שלך. זרוק את זה. זרוק את זה. בשביל לדבר לא חייבים להיכנס לגיהנום אח שלי. האמין לי, זה יותר מדי. זה יותר מדי. לפעמים בא לי לקחת אותו, אשרי שיוחז וניפץ את עולה לייך אל הסלה. כל רגע משקים, תן לי שקט, איפה הימים של פעם, אין טלפון, אין כלום, אתה הולך, אתה בשקט, אין שקט. אפילו שאתה הולך למנוחה שלך, אתה לוקח איתך את העצה. עזוב אותי כבר, תן לי לחיות. אין מנוס. ירחם השם, דור האנרגיה. איי, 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 עם נבל ולא חכם, עמד דקביל ואורייתא, רבותיי, ננצל את התורה שקיבלנו. בואו נתחיל להיות עם חכם ולא נבל. עם חכם ולא נבל. את הנבלות נשיב לצוררי ושונאי ישראל. אנחנו נשתמש בתורה היפה שלנו. אנחנו נהיה דבוקים לאבא שלנו. ואנחנו נראה ניסים ונפלאות שהשם יתברך יעשה עמנו. ובעזרת השם יתברך נחתם כולנו בהושענא רבה עם פתקאות טובות. לשנה מבורכת. שהקדוש ברוך הוא ירחם על כל עם ישראל, על חילונים ועל דתיים ועל כולם. יחזיר בתשובה שלמה את כולנו, גם אותנו הדתיים, לא להתבלבל. חילונים צריכים לחזור בתשובה, לא. קודם כל הראשונים צריכים לחזור בתשובה, זה החרדים. ועל הדרך גם החילונים יחזרו בתשובה. כשאנחנו ניתן דוגמה טובה, רבותיי, כולם יחזרו בתשובה אחרינו. יש לנו קצת בעיה, גם אנחנו לא יודעים לשדר נכון. לשדר את זה יותר נכון, קצת יותר חיוך, קצת יותר הבנה, יותר גישה נכונה. בעזרת השם יתברך, ומלא עד הארץ דעה את אדוני כמים לים יחסים. שנזכה בקרוב לגאולה אמיתית ושלמה. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שייגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה. בימי שלישי ביהוד, ברחוב סדיה חתוק השבים בישיבת עץ חיים. ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רב יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט, carvelo.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודותיך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-536-7-315.